שלחו אותו בבקשה לאבחון, שלחו אותו בבקשה לאבחון, אפילו היא תאמר, הוא זקוק לאלף, בית, גימל. אז יכול להיות שהוא זקוק, אבל אולי אנחנו צריכים להסתכל במערכת החינוך, איך אנחנו מכשירים מורים וגננות קצת יותר טוב. אבל זה לא סותר אחד את השני, זאת אומרת, יכול מאוד להיות שכל צריך להכשיר, צריך זה, ומורים צריכים להכיר יותר, הכל נכון, גם ככה יש להם הרבה על הכתפיים. מצד שני, ילד שלא מובחן בזמן, וסוחב את התסכולים שהוא לא מסתדר, הוא לא לומד טוב, והציונים שלו נמוכים, אלף ואחד דברים, זה גם לא תענוג גדול מידע אישי. לאבחן צריך כל הזמן, השאלה היא מה אתה עושה עם זה. זה ברור. ולזרוק, כמו שגלית אומרת, ובצדק זה המצב, צריך להגיד את זה. אני רק רוצה להגיד לך, אדוני הפרופסור, חביב עליי במיוחד, שאם אני אשלח את הילדים שלי לישון כמותו שלו שאתה אומר, לא לאכול את הממתקים שאתה אומר, לא להיות עם הטלפון שאתה אומר, אני אצטרך מיד גם לתת להם כדור נגד דיכאון, כי אני חושב כזה דיכאון נמוך. אני מבקש שתדעו שזה דטלף, איזה מצלמה? סליחה, דעתו הפרטית, לא בכלל, הוא בחור נחמד. זו לא דעת מומחה. היה כדור עליי, המציא. זה אחד שאחד, זה אחד שאחד, איך קוראים לזה? זה ביצ'ה, כן, זה ביצ'ה. איפה השף לידך?